שייני חביבי, שלום לך, זה יורם גאון, ואני מברך אותך לעומק ליבי ביום הבא מצווה. היום אתה הופך להיות גבר ברשות עצמך, ואני מאחל לך הרבה הצלחה, שתפרח, שתגדל, שתעשה חיל בלימודיך. אני לא יודע אם אתה יודע, אבל אני זמר, ולכן אני אשאיר לך שיר מתוך הצגה לא מוכרת לך, שהיא חדשה ואתה לא יודע על קיומה. בקסבה בחצי היום כשהשוק פתוח, הייתי ככה סתם הולך והחזה מתוח, כולם אומרים איזה קלון עובר בסמטאות, עושים שלום מכל חלון, כל הכבוד, כולם היו יודעים אז טוב מאוד, לבי לבי, יש יותר כבוד, יש לך כבוד, שתהיה בריא וחזק. נשאלי, מזל טוב, הרבה אושר ואושר בחיים, בממשל דרכך, מאחלים לך עם כל הלב, ואוהבים אותך מאוד, סבא וסבתא. נשאלי, אני אוהב אותך, שתהיה בריאה עד 120, תגדל בנחת, שתפסיק לעשות בעיות להורים, ותשתדל להפר כגבר. אוהב אותך, סבא. לשייש היקר שלנו, אם הגיעך לגיל המצוות, אנו מאחלים לך שתצליח בכל מעשיך, שתמשיך להיות ילד מקסים וטוב, ואוהבים אותך בכל לב, הדודים, רותם, מירב, קני, בן, דורי. שי, מזל טוב, אני אוהב אותך, תהיה בריא, עד 120. מזל טוב, שי. לשי היקר, המון מזל טוב, נחת, בריאות ואושר, רק כל הטוב שבעולם, עד 120. שי רוש, המון מזל טוב, המון הצלחה, בריאות, אושר, שיהיה לך רק טוב, אוהב אותך המון המון נוחה. שי היקר, בשם משפחת מטה, אנחנו מאחלים לך המון בריאות, אושר, הצלחה בכל מעשה ידיך, שלא ימוש החיוך משפתיך, ושתמיד יהיה אושר ושמחה בפניך, ושתדע רק דברים טובים והצלחה בכל מה שאתה. שיילי, אני שמעתי שיש לך בר מצווה ושאתה גם בן 13, תראה איזה צירוף מקרים, שני דברים שקורים בו זמנית. אני רוצה לברך אותך, מזל טוב, הכל מתחיל עכשיו. שים לב, תהיה רציני, אוקיי? מספיק עם השטויות, קח את הדברים בידיים ותראה איזה חיים מדהימים יהיו, נכון? הנה תראה, הוא גם רוצה לברך. היי שיילי, מזל טוב. מזל טוב שיילי. שיילי, שמעתי שהגעת למצוות, בי חשוב, המון המון מזל טוב. תמשיך להיות ילד מדהים, מקסים, ותותח כמו שאתה. לא לעשות בעיות להורים, זה הכי חשוב, נמנה לי באהבה. מזל טוב שיילי, מזל טוב מבין סטאנוס, שיילי, שאתה לבריאות. ונתראה בחתונה לצאת. שיילי הג'וקר, שלום לך, כאן צביקה אדר. אנחנו באמצע צילומים של כוכב נולד ועצרנו הכל כדי לברך את הכוכב האמיתי של הערב הזה או הצהריים הזה, או מתי שזה קורה כל האירוע שלך. המון המון מזל טוב. בר מצווה זה גיל מאוד מאוד חשוב, כי בגיל הזה זורקים עליך בבית כנסת סוכריות והאימהות והדודות והסבתות, ואל תראה אותם, כאילו מעזרת נשים תיפתח הרעה. תיזהר מהסוכריות האלה, הן פוצצות. אם אתה עובר את זה בשלום, הכל יהיה פצצה. שתהיה גבר, שתגשים את כל החלומות שלך, ושנתראה רק בשמחות. ותזכור אתה הכוכב הנולד של האירוע. ביי מותק, מזל טוב.